מוקדם יותר שמתי חד צדים על האש צרובים, מקוררים אפשר להמשיך הלאה פותח אותו צרוב טוב גם הריח טוב את הבשר אני אוסף ביד עם שום כלי פשוט ביד במחש יותר טוב מתי מגיע לקליפה רצו לקנות רק גודל קצת יותר גדול כדי שיהיה יותר בשר כמובן זה תלוי בירקנים מה הם מספקים לנו מבחינת שריפת הקליפה מאוד מאוד דומה לו הייתי עושה את זה על אש גלויה רק מה? עם גז מטונף לגמרי זו הסיבה גם שאחרי הקליפה אני לא קולף את הקליפה מהבשר אלא מסיר את הבשר מהקליפה אין שום צורך לטרוח בהסרת הקליפה כאשר אחרי קירור יותר קל לגרוף את הבשר מתוך החציל כרגע אני מחזיר אותו לרשת לסנן נוזלים נוספים שיהיו מדברים כולם על חציל נקבה, חציל זכר, איך בוחרים קטן בוחרים גדול בוחרים את מה שיש בשוק ומכיוון שיש כל כך הרבה מוטציות שהזכר נראה כמו נקבה והנקבה כמו זכר ולך תדע דבר נוסף, אפילו לא קניתי אך ורק נקבה, כלומר בלי גרעינים בכלל בגלל חסר בגרעינים אנחנו גם מאבדים נפח זאת אומרת שלמעשה צריך לפעמים לקנות פי שתיים חצילים על מנת להגיע לאותה כמות של חציל שאנחנו רוצים בסופו של דבר לקבל כאשר אנחנו רוצים חציל פרוס בפרוסות, אז בוודאי שצריך לחפש ורצו למצוא חציל עם כמה שפחות גרעינים, זה ברור אף אחד לא רוצה לאכול את הגרעינים האלה, גם לא נראה יפה אבל אם אנחנו עושים חציל במיונז ולימון, כל אחד לפי טעמו זה נספג, זה נעלם ולא כל כך משמעותי רק מה? נשאר נפח יותר גדול זה נראה כמו שקוראים לזה ביידיש פאצ'קראי זאת אומרת התעסקות מיותרת אבל זו הדרך הכי טובה להוציא את הבשר בלי להעלות יתר על המידה שירים של קליפות לתוך הסלט שאנחנו עושים דרך אגב עם הקליפה הזאת היא מצרובה דייה בפרט אם היא על האש הגלויה אפשר לעשות מזה אבקה שתשמש להכנת פסטה שחורה אם מי ששומר על כשרות
ולא רוצה להתעסק עם דיו של דיונון. אוקיי, יש לנו פה נוזלים. הפתה, הילתה. יש לנו פה נוזלים, ובדי שהם לא תורמים לטעם של החצין, מרירות. אם מדברים במרירות, אני לא זו במלח, לא משרה במלח, אני מספיק סובל מזה בבשר. אני לא צריך גם בחצי לזה. אוקיי, זה הבשר. עכשיו, מה שאני עושה, אני עושה כמה דברים. דבר ראשון, שום. שוב, אני חוזר למה שדיברתי בפעמים הקודמות לגבי איך אנחנו קוצצים, טוחנים, לא יודע מה, מועכים שום. הדרך העדיפה עליי זה פומפייה במקרה הזה, מכיוון שהשום במקרה הזה משמר את טעמו והוא לא נראה כמו סחבה אחרי שמעבירים אותו דרך מכשיר מנוקב, שגם אותו יש לי. רגע, אתם לא רואים, אני קולף שלושה שני שום. אני רוצה אותם שלמים, כי אז יותר נוח עם פומביה לעבוד, ולא מהור. לא הייתי מכה אותם, היו מתחלפים מהר, אבל קשה אחר כך להחזיק בם ולגרר על פומביה. זהו. פומפייה עדינה. מדי פעם אני מסובב מעט למעוך את ההתקפלויות של השום. אבל כל טיפה. יפה. אפשר לראות שעדיין יש זליגה מנוזלי החציל. נוסיף מלח. כרגע על החציל. משהו בסביבות חצי כפית, אחרי זה נשפר טעם. וכמון. למה דווקא אני עושה את זה כאן ולא בתוך הפיילה, תכף תראו. עכשיו אני פוצץ אותו. כן, אני יודע, אני גורף עם זה, אני פורץ את הסכין, הכל ידוע. גם להכות ככה זה לא בריא. וזה, זה חצי כופית. ו...
למאה, לא, אני לא מרצת הסרט. אוקיי, זה מספיק. כל חציל אני שם כף של מיונז, היות יהיו חצילים קטנים, חמישה חצילים, בכל מקרה אני אשים רק שלוש כפות. תראו, אני אוהב היגיינה, אני משוגע על היגיינה. יש בזה היגיון, גם מבחינה בריאותית, גם מבחינה קולינרית. עכשיו אני רוצה לטעום. אני טועם, נניח שאני צריך לטבל, צריך עוד פעם לטעום. תעשו טובה על עצמכם, לא ידיים, לא את אותה הכף, לא שום דבר. מדוע? אנחנו מכניסים חיידקים לתוך האוכל, האוכל הזה אמור לעמוד, יכול להתקלקל. לא העניין של חולים, ולא העניין שאנחנו נקים או לא נקים, לא שייך לעניין, לא עושים את זה. אוקיי, עוד נגיע שם ילך. אם רוצים לטעום, כפית אחרת. רואי, כפית אחרת. מעולה. הדרך הכי טובה. הדרך הכי טובה לקלוט מיכלים כאלה לא יקרים, וכל מוצר שנכנס רושמים שם ותאריך. סגלו את זה לעצמכם, יצאו נזכרים. מדוע? מוצרים שהם ללא חומר משמר הם מוצרים שנועדו להיות בין, סליחה, 5 ימים, 7 ימים הם מתחילים להתפרק. ואם לא שומרים ולא רושמים תאריך, אחר כך, לא, זה בסדר, טעמתי, אתמול עשיתי, שלשום עשיתי, חבל. והדרך הכי טובה לדעת מתי המוצרים האלה נעשו ומתי הוא פג תוקף מבחינתנו.
בפרט אם אנחנו עושים סלטים מהסוג של ירקות משולבים כמו צ'ימיצ'ורי, סלט עגבניות, סלט ערבי וכיוצא בזה. כאשר עושים תחמיצים כמו כרוב, כמו ירק אחר, פלפלים, העמידות שלהם היא רבה יותר. אז זהו, זה חציל, אני כותב פה חציל ו-30 לחודש. טוב, ביום הראשון שהתחלנו את המסע הזה אני הסברתי לכם על החומוס, וכמובן שהשריתי שני חומוסים, זאת אומרת שתי מנות, אחת שתהיה לפלאפל והשנייה לחומוס הרגיל שאנחנו עושים. שני החומוסים עברו את הלילה, נשטפו, החומוס הלך לפלאפל, קילפתי אותו, הורדתי לו את הקליפות, החומוס השני התבשל, הבולגרי, והוא שוהה במקרר. הנה הוא פה לפניכם. אני אקח שתי מנות, זאת מנה מדודה שאני כבר רגיל להשתמש בה. מנה הזאת עם הטחינה תניב בערך 750 גרם של חומוס מוכן. טחינה, נוזלים, וכיוצא בזה. אוקיי, אני לא טוחן את זה מכונה ביד, הוא נהפך למין חומוס כפרי, הוא לא חלק, הוא גרגרי, וככה אני מאוד אוהב את זה, אנחנו אוהבים את זה. לתוכו אני עכשיו מגרר שני שום, הרבה שום, בסוף יפול לאגודל אולי, שאר החומוס ילך להקפאה במנות ללא נוזלים, בפירוש ללא נוזלים, היות והנוזלים יפוררו אותו בתהליך הכפייה. כיוון שנוזלים נפחים לקרח, הם מתרחבים והם פשוט הורסים את המרקם של החומוס. הכנתי מראש לימון סחוט, אותו אני לא שם עכשיו. קודם כל נמרח את הגרגירים. יש לי קפצנים פה. אפשרות שהיא כדאי לעשות, היות ויצא מהמקרר, על מנת שהוא יפתח טעמים, אני אכניס אותו למיקרו לדקה, על מנת שהוא יתחמם מעט, ויהיה קל יותר למעיכה. טוב, החומוס יתחמם. ממש קשים שקל יותר לערוך אותו.